יום הולדת של בן ואדם, יום הולדת שנה. מה אתה עושה? אני מצלם אותך. הנה אדם. אדם. טס. היי אבא. שלום. מה זה פה? אבא, אתה מצלם את כל הבלונים שעשית. הנה דוד חיים, צלם את דוד חיים, מה הוא עושה? גיל. נפתח, זה התעופף עד לשם. שלום! זה עבר את זה. אני מגלגל אותו. גילי. מה המצב? אתה רוצה להגיד משהו למצלמה? אז לא? איפה שמת סלט? יאללה, תעמדו, הנה, תעמדו, זה רק מלח. שלום רועי. אל תסתובב. מזל טוב! זהו? מזל טוב בן ואדם. תיזהר שם מהסולם.